תספר מה הסיבה שבגללה הגעת לכאן ואיך אתה תומך במאבק של הסטודנטים. אני סטודנט שנה א' בבר אילן, באמת, אני אבא ל3 ילדים. אני כאילו הסטודנט שהממשלה מחפשת את החילוני הזה, שאין לו רכוש, כי זה משכנתה ל30 שנה, אין לי רכוש על פה, יש לי אופנוע, וספה. ואין לי שום סיכוי לקבל קצבה, אבל אני פה כי בגלל שאני סטודנט מצד אחד, ומצד שני הגיע הזמן לעשות איזושהי מהפכה בכלל בחינוך, שתביא גם למהפכה בעניין הספציפי שלשמו התכנסנו. ביום שבו תיפסק הבורות, ביום שבו תפסיק להיות ממומנת הבורות, אז הנאורות תביא לכך שסטודנטים יכולים ללמוד, ואני מתחיל ללמוד בגיל 49, כשהייתי בן 23 הייתי עסוק בלהתפרנס, והמחשבה איך ללמוד כאחד שלא היו לו הורים שיכולו לממן לו את זה, הייתה מחשבה כמו על קיום בתאילנד. זה לא אפשרי בכלל, צריך לפרנס, ועל ילדים בגיל נורא צעיר. ואני חושב שצריכה לבוא מהפכה, תיקון אפליים, בעיקר זה הדרך של החינוך, כי אנחנו נהיינו ככה מטומטמים פה כולם. שזה מפחיד, זה מתחיל באמת להלחיד,